זאת השאלה פרקטית כזאת. טוב, אני שם לב שאני אוכל, שאני לא צריך לאכול. מה הכוונה? אני כבר שבע, כבר אכלתי. זה כבר לא... אני כבר לא אוכל. מה השאלה? מה השאלה? רוץ לשאלה. שפתאום, אני אומר לעצמי עכשיו, אל תאכל דרכים, לא פתאום שתאכל. אבל אני מתחיל להרגיש איזשהו גירוד, כאלה זה, איזשהו פתאום... הקצוץ. הקצוצים כאלה. ואני אומר, שאני מבין שאני לא אוכל, שאני אוכל בגלל שאני מרגיש את הקצוצים האלה, אבל שנייה. תקשיב לי, אתה נכנסת בכניסה הנכונה? אני לא מחלק פה כדורים. ואז, שנייה, ואז. ואז אמרת, צריך, בהקשר אליה, שצריך לדעת מאיפה, מה הסיבה של הבעיה? למה, כאילו? מה אתה רוצה? למה אני אוכל שאני לא חייב? בשיערון, כן, לך משהו אחר לעשות באותו רגע. אתה אומר, אז למה דווקא אוכל? למה לא הולך להקיא? כי יותר קל לך ללכת לאכול משהו להקיא. זהו. מה זה למה אתה אוכל? כי זה נותן לך הנאה כלשהי. אם זה לא נותן לך שום הנאה, לא היית עושה את זה. למה כשאתה משתעמם אתה לא מתחיל לנקות את הרצפה? זה יפה. לאכול נותן לך ליהנות. אתה לא צריך לאכול, אבל אתה יכול לאכול. וזה לך הנאה. אם שהיית מסיים לאכול, נהיה לך משהו יותר טוב לעשות, היית הולך לעשות אותו. לא, אם אני עוד דומה, אני לא אוכל. אם דומה יש לי משהו כיפי לעשות, אז אתה לא אוכל. אני יכול יום וחצי ולאכול. תשובה. האוכל גורם לך ליהנות, ולכן אתה אוכל בלית ברירה, כי אתה מנסה ליהנות או משהו, ואתה לא יודע למה, אז אתה הולך לאכול. זה הכל, מאוד פשוט. מה עושים? לא עושים, תמשיך לאכול. אז מה? צריך לאכול עוד. אז תהיה, אם תגדל, אתה כבר תהיה חייב לאכול. טוב, הבנו? הבנו.